כן, נראית הבעיה מעניינת שעשינו בזמן. אין סוף לטרור, למה? מה הפתרון? בקודם בתורה, הסטטיסטיקה שמסעה פרופסור בעצם זרה לכם הרבה זמן, אחד למיליון. אם כן, נראה טבלה מאוד משמעותית וכדאי לקחת אותה בתשומת לב. לצערנו, קודם בתורה מלמדים הרבה דברים. פרופסור איפס בזמן אוסלו, הסכם אוסלו, מצא טבלה מאוד משמעותית. אוסלו אסון, לא התייחסו לזה. פרופסור רוברט הרליק, אוניברסיטה בניו יורק, בסטטיסטיקה מאוד גבוהה, נצא שגוש קטיף, ההתנתקות, אסון, לא התייחסו, והכל לצערנו יצא לפעול. אם כן, נראה פה טבלה מאוד מאוד סטטיסטית, ואפילו זה יותר מאחד למיליון, לא שניסו רק אחד למיליון פעמים, אבל אפשר לראות שהטבלה הזאת רחוקה מאוד להיות מקרית. אם כן, נראה את הטבלה. מאוד מאוד כדאי להסתכל ולהתבונן ולראות טוב מה שכתוב בה. כי הטבלה הזאת רחוקה מאוד מלהיות מקרה. אם כן, מה רואים בטבלה? דבר ראשון, איסלאם מינימלי בתורה, בתוך משפט שאומר אין פתרון, אין פתרון, ומה אין פתרון? באדום, לטרור, הגבלה לאין פתרון, זה משמעותי. ממשיכים לעיין, לבונן בטבלה, רואים שהאיסלאם אומנם עם ערב כמובן, וכמובן זה הפתח והחמאס. דרך אגב, זו הפגישה הכי טובה של פתח עם חמאס. זה אחד התנאים לטבלה מדעית. וכמובן שהמשפט שמופיע פה בשחור, אין פתרון, הוא גם מינימלי, והאיסלאם הוא גם מינימלי. צריך לדעת שזה בעצם התנאים שהמדע הכיר. המדע הכיר בקודים שזה מדעי, והתנאים מינימלי, בדיוק כמו שעושה פה, גישות הכי טובות, ומיד עוד דברים. וכן, יש לנו פה אין פתרון לטרור. טרור שזה פתח, חמאס, שזה האיסלאם הרב, שדוחף אותו. נסתכל מה עוד מופיע בטבלה הזאת. מופיע השר של עמלק. זה הסם, הסם קר, שהוא נקרא כך לפי חז"ל, בגלל שהוא רוצה לסמות עיני קל בעולם, לא רוצה השגחה, לא רוצה שבת, כן, ולכן השמאל כמובן, שמתנגד לשבת, לקדושה, לתפילה, זה השור של הכל. אם כן, מה יפתור את הבעיות? לא יאומן.
מופיע פה דילוג של משיח מינימלי בתורה, ובאותה שורה, תורה אש. כן, זה מה שכמובן נקרא עוד מעט פרשת זאת הברכה, כן? אש דת למו. התורה היא אש שתשרף את הקוצים, את שני ישראל, את אבי ישראל, אבל כמובן הכל, רק כששומרים את התורה, מקיימים את התורה. כן, רבותיי, טבלה מאוד משמעותית, מאוד סטטיסטית. זה ספר דוקטור רוטנברג, שחזר בתשובה, ידוע מדען מרוסיה, שפרופסור איפס הראה את הנושא של הקודים, וזו התוכנה שאנחנו משתמשים בה, כל התורה, עוד אחרי עוד, כמובן, כן. גם הפסוקים פה, מה שמופיע, גם מלמד אותנו מה, ומי יכול לזרנו. ישלח מלאך לפניך לשמך בדרך, ולהביאך אל המקום. זהו, כמובן, כשזוכים לקיים תורה מצוות, כי היא טבלה מאוד חשובה ואקטואלית, והיא מלמד שהפתרון הוא רק תשובה, ורק משיח מתוך לצרינו את הפתרון. גם הפיגועים לא יפסיקו כל עוד שיש לנו את בני ישמעאל בארץ. זה מה שפרקי דרב אליעזר אומר, למה ישמעאל נקרא בלשון עתיד? היה צריך לקרוא ישמעאל. אומר פרקי דרב אליעזר, לפני 2,000 שנה אפשר לקרוא את זה. מופיע באינטרנט, ישמעאל בלשון עתיד, ללמד שבני ישמעאל, כן, האיסלאם, כן, בני ישמעאל, פתח, חמאס, יעשו צרות כל כך קשות לישראל, שיזעקו, יצעקו, וישמע כל נקתם, כמו שכתוב במצרים שם, השם נקתם. אבל בשביל זה צריך לעשות תשובה, לחזק אמונה. כן, טבלה מעניינת, חשובה ביותר, לצערנו אקטואלית, אבל היא עומדת את האמת, כן, הטרור הוא איסלאם, אין לו סוף, מתוך אמונה קשה מאוד לפתור בעיות, והפתרון הוא רק שמירת התורה והמצוות, כי התורה היא האש שתביא לנו את המשיח במהרה בימינו, אמן.